ומזמינה את רות ירון. תעל במיל רות ירון, לשעבר דוברת צה"ל וחברת פורום מטכ"ל, דוברת השגרירות הישראלית בוושינגטון ומנהלת מחלקת ירדן ליישום השלום עם ירדן. הייתה המייסדת והמנהלת של התוכנית הממשלתית צוערים לשירות המדינה להכשרת העתודה הניהולית של משרדי הממשלה. הייתה השותפה של עופר שלח במפלגת תנופה. רות ירון, את מוזמנת לעלות. כמעט שבת שלום לכם. אני שמחה שלאירוע שלנו הצטרפו עוד אנשים, כי בסוף בעוד 5 שנים, 10 שנים, 20 שנה, כל אחד מאיתנו יצטרך לתת דין וחשבון איפה הוא היה כשנאשם ב3 כתבי אישום, כשאיש מסית, מדיח ומשחית ישב בבית הזה בכספי המיסים שלנו. אני יודעת מה אני אומר לילדים ולנכדים שלי. הם יצטרכו לתת תשובה, גם הם, איפה הם היו כשזה קרה. אנחנו כאן כדי לדבר על השחיתות ולזכור שהשחיתות היא מגפה. כמו מגפה, היא מתפשטת, היא מדבקת, קשה להשתלט עליה. החיסון לשחיתות הם שומרי סף חזקים ומלחמה על הנורמות. פעם היה דבר כזה שקראו לו מצפון, ולמי שהיה מצפון וערכים נכונים ידע לקרוא איפה הבושה, וידענו שיש דברים שלא עושים. פעם כותרות העיתונים, איפה דן מרגלית, יצאו בקריאה איפה הבושה. היום איפה הבושה והמצפון נעלמו מהשיח הציבורי, ואנחנו צריכים להזכיר לכולם שבהיעדר הנורמות הנכונות האלימות מתפשטת. בחסות השחיתות האלימות מתפשטת. אתם רואים אותה בכבישים, אתם רואים אותה בכמות משלמי המיסים. אנחנו אוי ואבוי אם נראה אותה במקומות נוספים, כי השחיתות מייצרת ניכור. כשבעלי השררה, כשבעלי הסמכות אומרים מותר לקבל מתנות, מתחיל תהליך של רציונליזציה, של הסבר למה השחיתות מותרת. וכשמתחילים להסביר שהשחיתות מותרת, מגיעה גם ההרגלה. אנחנו לאט לאט מתרגלים. אנחנו שומעים שקר ועוד שקר, ושומעים את השופרות בתקשורת, ורואים אדם שלא יעצור באדום בשום דבר, בלי מוסר, בלי עקרונות, איש מושחת, מסית ומדיח. וכשאין מעצורים, אנחנו מתרגלים לשקרים. אתם יודעים, טריק פיזיולוגי קטן, כשאנחנו רוצים לשנות הרגל או חשיבה שיש לנו במוח, צריך לומר את זה ולהתמיד 21 יום כדי לייצר קשרים חדשים במוח ודפוסים חדשים. וכשאנחנו במסע של שנים של שקרים, אנחנו מתרגלים. זו האמת העצובה. גדל כאן דור שלא יודע משהו אחר, והתפקיד שלנו הוא לזכור ולהזכיר. שחיקת שומרי הסף, כל גורמי האכיפה והחקירה, היועץ המשפטי, הפרקליטות, המפכ"ל, אבל גם התקשורת וגם מבקר המדינה, הנגיסה בסמכויות שומרי הסף ומינוי מינוי אנשי שלומנו כדי שהם לא יחקרו. ראו מה הדבר הראשון שעשה מבקר המדינה שנבחר עת נכנס לתפקידו. הוא החל בצמצומים ורפורמות, ומה האגף הראשון שצומצם? המלחמה בשחיתות. מישהו התפלא? מישהו זעק? אנחנו ברחובות. אבל בעצם מרבית הציבור התרגל, כי כך אנחנו חיים כבר הרבה זמן. ערוץ כאן 11 עשה מחקר מעניין השבוע, שאת חלקו ראינו בטלוויזיה וחלקו ניתן לקרוא.
הוא שאל את הציבור מה אנחנו הציבור רוצים ממנהיג שהוא ראש ממשלה. 55% ענו אמינות, 50% ענו יושר, 50% אמרו חוכמה, ועוד 35% אמרו אכפתיות. ואז שאלו את אותם אנשים, ומה התכונות שיש לביבי ראש הממשלה שלנו? התשובות היו 65% ארמומיות. ארמומיות. ציינו גם את הניסיון והקריזמה. קריזמה עם ארמומיות, אנחנו רואים אותה בפעולה יום יום. והנקודה המשותפת היחידה הייתה חוכמה. כשיש לך חוכמה, אתה בוחר מה לעשות איתה, להרע או להטיב. מגיע לנו מנהיגות אכפתית שמטיבה איתנו. מגיעה לנו מנהיגות ישרה ואמינה. ואנחנו לא נשתוק ולא נשקוט עד שנשיג את מבוקשנו. שחיתות שלטונית היא איום על הביטחון הלאומי. אנחנו כרגע מדינה עם שחיתות, אנחנו עוד לא, ואני מדגישה את העוד לא, אנחנו עוד לא מדינה מושחתת על פי כל ההגדרות. אבל האיום על הביטחון הלאומי שלנו בדמות השחיתות השלטונית היא בעצם איום אסטרטגי על יציבות החברה ויציבות המשטר. זה פגיעה אנושה באמון הציבור. דמוקרטיות יכולות לקרוס פנימה, לא בגלל אויב חיצוני, לא איראן מדאיגה אותי, לא אויבים מסביבנו מדאיגים אותי, מדאיגה אותי הקריסה הערכית הפנימית. כך נקברות ומתות דמוקרטיה לאור היום. וכשיש חוסר אמון בהנהגה, אנחנו רואים ניכור, אנשים שלא באים להצביע והם קהל היעד שלנו. אנחנו רואים חוסר סולידריות, כי במלחמת הישרדות יש מי שמשסע אותנו האחד בשני כדי לצאת מזה מנהיג חזק. והכמיהה למנהיג חזק פורחת בדיוק באזורים האלה ועל הקרקע הזאת. אמון הציבור מורכב מציבור שמאמין להנהגה שלו, שסומך על ההנהגה שלו שתנקוט ותקבל החלטות על פי בצורה עניינית ולטובת הציבור ולא לטובת עצמו, סומכת על ההנהגה שלה ולבסוף מזדהה איתה. יש לנו למעלה מ-50% מהציבור שלא סומך על ההנהגה הזאת, לא מאמין לה, לא רוצה אותה, ובוודאי סולד ממנהיגים שמטפחים פחד. אנחנו התקווה במובן הזה שצריך לדבר את שפת התקווה. לא עוד איומים, לא להגיד מה לא, לומר מה כן, לבוא עם תוכניות עבודה ולתקן. יש הרבה מה לעשות. אז מה המענה? המענה הוא להיות ישראלית, המענה הוא להיות אזרחית, לא לתת להם להפוך אותי לנתינה. המענה הוא קודם כל דוגמה אישית של הנבחרים, שקיפות, שקיפות, לא לחסום את פרוטוקולי ההחלטות של הקורונה ל-30 שנה, לא להסתיר בצו איסור פרסום, אין סוף דברים, זה מתחיל מדברים ביטחוניים וזה עובר לסוגיות אחרות, ביצור שומרי הסף, למנות את האנשים המתאימים ולוודא שיש להם את מרחב הפעולה. נדרש הקמה של גוף רב של גוף מערכתי רב מימדי, רשות למלחמה בשחיתות. מבקר המדינה הוציא את זה, אנחנו נקים את זה. נדרש חוזה חדש בין האזרחים לבין המדינה. נדרש לקיים משילות מקיימת שמדברת על קציבת קדנציות, שמדברת על האנשים הטובים במדינה לשירות המדינה, שמדבר על כך שהאזרח במרכז וטובתו היא זו שנבחנת שעה שעה, כי נבחרי הציבור נשלחו לתפקידיהם על ידינו הציבור כדי לפעול לטובת הציבור ללא משוא פנים. והמענה הוא גם בצורת המחאה,
כפי שהיא מתקיימת כל השנה האחרונה, וכפי שמקיימת אותה ומתחילה בהצלחה רבה מאוד הרשות האזרחית, איפה טיקי? טיקי וידס ויורם צלנר וכל שאר האחרים הפעילים, להקים גוף ממוסד שימשיך לפעול גם אחרי הבחירות כדי לוודא שהנבחרים, מי שלא יהיו מימין ומשמאל, יפעלו כדי לקדם את מה שנכון לנו. והדבר האחרון הוא תקשורת. תקשורת עצמאית. ראו איכן כלי התקשורת, הם לא כאן. אם היה עובר כאן ביביסט וזורק או מתנהג באלימות, את זה הייתם רואים מסוכרים. את האמירות שלנו, את מה שאנחנו עושים, את מה שקורה בגשרים ובצמתים מדי שבוע, את זה בקושי תראו בתקשורת העצמאית. ומתי מעט הם העיתונאים העצמאים שמעזים לשאול את השאלות הנכונות בכלי התקשורת שלהם. תקשורת עצמאית, מחאה, מנהיגים נותני תקווה, שהם ישרים, שהם אגונים, שהם אמינים, זה מה שאנחנו צריכים. כי זאת המשמעות של להיות עם חופשי בארצו, זו המשמעות. הדבר הראשון לכולנו, לכו להצביע וודאו שכולם מצביעים. ואחרי זה אנחנו נדרוש מכל מי שיבחר לקיים, לממש את ההבטחות, כי ביום שהמושחת ילך, וזה קרוב, השחיתות לא תיעלם. והתפקיד שלנו הוא להמשיך ולטפל בשחיתות גם ביום שאחרי. תודה לאמיר אסקל, תודה לאסף אגמון, תודה לכל אלה שעושים במלאכה 4 שנים ושנתיים, בקור, ברוח, בגשם, על הצמתים ועל הגשרים. אנחנו לא נעלם ב-24 במרץ. תודה רבה. תת-אלוף במילואים רות ירון.